חזרנו ואנחנו עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום לך אדוני, ותודה שאתה מתראיין כאן בערוץ 12. שלום לך רינה, נפגשנו שוב. מה שלומך? ברוך השם. ברוך השם, מודאג. מודאג כי הליכודניקים ישנים בבית. תכף נדבר על הדאגות. אני רוצה להגיד, אני רוצה לספר לך שתושבי ישראל חוו השבוע חוויה לא נעימה, אני מודה, אני בתוכם, לראות את ראש הממשלה נאלץ לרדת מהבמה בגלל טילים שנורו מכיוון עזה אל כנס הבחירות שקיימת באשדוד. תושבי הדרום חווים את האי נעימות שאתה חווית יום יום כבר שנה וחצי, ואני שואלת אותך אדוני ראש הממשלה, לתושבים האלה אין ביטחון, בעוד אתה מחזיק מעצמך מר ביטחון. אני מבין את המצוקה שלהם, אני יכול להגיד להם, להסתכל להם בעיניים ולומר להם שאנחנו נפעל, כנראה שלא תהיה ברירה אלא לפעול בכל העוצמה נגד החמאס. אנחנו רואים שהחמאס לא שולט בשטח, ואחרי שלושה מבצעים, עופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן, כנראה שלא יהיה מנוס ממערכה רחבה. מלחמה זה מוצא אחרון. אני לא אגיד את תנאי הפתיחה, אני לא אגיד לך איך נעשה את זה, ונעשה את זה בצורה שונה, אבל אני אדאג לכך, אם יבחרו בי, זה לא ברור שיבחרו בי, אם יבחרו בי, אני יכול להגיד להם בפה מלא, אנחנו נחזיר לכם ביטחון מלא, אבל לצורך זה תבואו להצביע בשבילי, כי הליכודניקים חושבים שאני נצח בלאו הכי, והם ישנים בבית. אדוני ראש הממשלה, אני שומעת שאתה אומר שאתה נחוש לפעול נגד החמאס, וזה מזכיר לי דברים שאמרת, היית אז יושב ראש אופוזיציה, בשלישי לשני 2009. בוא תשמע את הדברים שלך. אני התרעתי בפני זה שיעופו טילים מעזה לאשקלון. אז אני רוצה להגיד כאן ועכשיו, אנחנו לא נעצור את צה"ל, אנחנו נשלים את המלאכה, אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. 10 שנים עברו שבהם אתה ראש ממשלה, בזמן האחרון אתה גם שר ביטחון, ושום דבר לא השתנה. החמאס עדיין חי ובועט, כמו שאנחנו אומרים. קודם כל השתנו הרבה דברים והיו שלושה מבצעים גדולים, אבל מה שאנחנו יודעים שכנראה זה לא מספיק. לפני שאני שולח את האנשים שלנו למלחמה, ואני חושב על החיילים שלנו, ואני חושב על חיי האזרחים שלנו, אני צריך להביא למצב שכשנפעל זה יהיה במינימום קורבנות. אנחנו הכנו דברים רציניים, אני לא יכול להגיד לך, הרבה הפתעות, ואני אבחר את העיתוי, אני לא אתן לא לבחירות ולא לציוצים ולא לביקורות, ולא לכל אלה שהיו בתפקיד, בתפקידי שר ביטחון ורמטכ"לים שלא הציעו דבר. אני הכנתי עכשיו תוכנית פעולה, אבל אני לא מוכן כרגע להגיד לך איך ומתי נפתח במלחמה, כנראה שאין מנוס. 10 שנים, או שלא התכוונת למה שאמרת אז, או שאתה לא מתכוון למה שאתה אומר עכשיו. 10 שנים עברו והחמאס עדיין לא ממוטט ואפילו לא קרוב לזה. אני הייתי אומר שהוא קרוב מאוד לבעיות קשות מאוד שקורות לו, זה לא נכון. אבל אני אומר לך יותר... אתה הולך עכשיו למוטט את שלטון החמאס? רינה, כנראה שאין מוצא, אני אומר לך, אין מוצא ממערכה. לפני שאני הולך למלחמה, אני שוקל את הדברים היטב, ויש לנו, ואת הזמן של הפתיחה, ואופן הפעולה, שאני לא מוסר לך כאן, אני אחליט אם אני אבחר, אבל אני לא אבחר, כיוון שאנשי ימין מבזבזים את הקולות שלהם על מפלגות אחרות, או שהולכים, או שישנים בבית, כי חושבים שאני אנצח בלאו הכי. אני מחויב לביטחון ישראל, אגב, ב-360 מעלות. רק שנייה, רינה, רק שנייה, שאלת שאלה רצינית. בבקשה, בבקשה. ב-360 מעלות, הרי מאיימים עלינו גם מעיראק, גם מסוריה, גם מלבנון, גם מעזה, גם ממקומות אחרים. אני אבחר, אנחנו פועלים בכל הגזרות, אני לא אפרט איך, אבל אני אבחר מתי לפעול, איך לפעול, כדי להביס את אויבי ישראל, ואנחנו עושים המון ונעשה עוד. לא נשאיר את החמאס כפי שהוא. אז אנחנו מוסיפים את זה, אדוני ראש הממשלה, לרשימת ההבטחות שלך, כולל סיפוח השטחים, שאת זה הבטחת לי גם בריאיון שקיימנו לפני הבחירות הקודמות, אבל אני רוצה שנתקדם ונשאול אותך, עד כמה אתה מוטרד ממה שקרה עם טראמפ בשבועות האחרונים, והכוונה שלו למשל, ולו רק להיפגש עם הנשיא האיראני, האם זה מטריד אותך? הנשיא טראמפ התקשר אליי אתמול ביוזמתו, הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד לבבית, הוא שלח את סגנית שר האוצר שלו לישראל לפני 3 ימים, שהיא אמרה לחץ המרבי והסנקציות על איראן יימשכו. אני דיברתי איתו, ואנחנו משוחחים כבר כמה חודשים עם הממשלים, על האפשרות של חוזה להקים, לכונן ברית הגנה
בין ישראל לארצות הברית דבר אדיר לביטחוננו. היום הנשיא טראמפ צייץ שהוא מתכוון לדון איתי על זה בפגישה שלנו בעצרת האום מיד אחר הבחירות. מה זה נכון? רק רגע, רינה. נכון. זה דבר היסטורי. אז בואי נעבור הלאה לשאלה הבאה. זה דבר היסטורי. אני רוצה לבסס את מדינת ישראל. אני רוצה שאלת אותי גם על בקעת הירדן. אני לא מקלה ראש בזה. אני רק תוהה. אז תהיה לי בבקשה להשלים את הדברים. דבר היסטורי. דקה אחת. תני לי להשלים את הדברים, תוכלי לשאול מה שאת רוצה. אבל תני ריבונו של עולם להשלים משפט. כשקורה דבר היסטורי כזה, כשאני עובד במשך שנים, קודם כל להביא את הריבונות שלנו, הכרה בריבונותנו בגולן, אחר כך ירושלים כבירת ישראל, אחר כך יציאת ארצות הברית מהסכם הגרעין המסוכן עם איראן שגנץ ולפיד תמכו בו, ואחר כך בנוסף לזה, עכשיו, הכרה ברבת, בשליטתנו בבקעת הירדן. בקעת הירדן, גבול ביטחון מצד אחד, ברית הגנה עם ארצות הברית מצד שני, דבר אדיר, אדיר. שמעתי את בני גנץ אומר, לא, זה לא דבר אדיר, כי זה ישלול מאיתנו את חופש הפעולה. איזו בורות. מה, ברית ההגנה שיש לארצות הברית עם מדינות נאטו מונע מאנגליה לתקוף בפוקלנד? ברית ההגנה שיש עם נאטו מנע מצרפת לתקוף עכשיו? כן. עכשיו באפריקה ובמאלי? אוקיי. בורות מוחלטת. אני הולך להביא ברית הגנה שתיתן לנו ביטחון לדורות, אבל אני צריך את הקולות שלכם, ליכודניקים. אתם ישנים. בואו לקלפי. עכשיו אני יכולה לשאול? עכשיו אני בא לשאול, כן. אוקיי. כי בכל זאת מה שקרה בימים האחרונים זה שגם פוטר בולטון, ג'ון בולטון, שהוא היה אחד האנשים הכי ידידים שלנו בממשל, וגם זה שנקט בעמדה הכי אקטיבית נגד איראן. גם הנשיא אמר שהוא מוכן להיפגש עם רוחני, וגם היו דיבורים על זה שהוא רוצה להקל בסנקציות. אז ברית הגנה זה יפה, אבל אני שואלת, מה עם כל הדברים האלה? אתה לימדת אותנו שאיראן זאת הסכנה הכי גדולה לישראל. 100%, ואני אשאל אותך שאלה. אם, קודם כל, מה שאת אומרת, אם זה נכון, אז השאלה, מי יעמוד מול הנשיא טראמפ? מי ינהל איתו מסע ומתן על תוכנית המאה שמגיע מיד אחרי הבחירות? מי ישכנע אותו להמשיך לדבוק במקסימום לחץ על איראן, כפי שהוא גם דיווח לנו שהוא עושה? מי עשה את זה? בני גנץ? ויאיר לפיד שתמכו בהסכם השערורייתי הזה, או אני? ברור שאני. אבל אם אתם רוצים שאני אמשיך להוביל ברמה העולמית שאני מוביל, אני צריך את הקולות שלכם. כי אחרת הם ינצחו. אדוני ראש הממשלה, בשני באוקטובר, נדמה לי, מתחיל השימוע שלך אצל מנדלבליט. אתה מתכוון להתייצב, עורכי דינך מתכוונים להתייצב. אתה מוכן לשימוע? הם מוכנים לשימוע, אבל אני חושב שהשימוע הזה כבר קרס. הוא קרס, התיקים האלה, תיקי הסרק האלה, קרסו, הם מבוססים על עדויות חסרות משמעות של עדי מדינה. סליחה, אני אגיד לך בדיוק. אתם פרסמתם, בכל הבליל של הרכילות המגמתית שהראיתם, רגע, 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 אני חייבת... רגע, אדוני ראש הממשלה, תן לי שנייה. אני אענה או לא? את תדברי או אני אדבר? לא, אבל אתה דיברת המון, ואני גם איתך בכל זאת, אתה יודע, זה שיחה. כשאתה אומר בליל רכילויות, אני רק רוצה להגיד לך, וגם לצופים שלנו, שמדובר בעדויות שהן מהחקירות. כדאי שאנשים ידעו את זה. כי אם אלו היו שקרים או דברים שאנחנו ממציאים, מן הסתם כבר היית תובע אותנו בבית משפט. בבקשה. קודם כל, זה עדויות שרוכזו ונשמרו ממש לפני הבחירות. הן נערכות באופן מגמתי, הן משופצות ומשונות על ידי הכתב שלכם, זה אבסורד. אבל הדבר החשוב ביותר הוא זה. בין השאר, נכנסתם בסוף מהדורת שישי, בסוף מהדורת שישי, ולא עשיתם איזה פולו-אפ, דבר מזעזע. קודם כל, שאתם רואים שהכל מבוסס על ידי מדינה, תהי לי בבקשה להשלים את הדברים של מדינה. כן, אבל אני רוצה להגיד רק דבר אחד, אתה לא יכול להגיד פה דברים, סליחה. אדוני ראש הממשלה, אלה דברים לא נכונים. הדברים שמובאים כאן בערוץ 2 מובאים כלשונם. אין ספק. מהעדויות, כולל חיזוק לדברים האלה, שנתן היועץ המשפטי מנדלבליט, שראה הכל ואמר שאין פה שום זיופים. אם היה, אני מתראה שמשוחד היה אמר. והוא מדבר על קבלת שוחד. הדלפות הבלתי חוקיות האלה, זה מה שאת אומרת לי? את אומרת לי שמנדלבליט אישר הדלפות פליליות? מנדלבליט אישר לפרסם. אבל אני רוצה... כן. חדש בשבילי, כי אני יודע שזה אסור לפרסם מעדויות חקירה. אבל מהפרקליטות בוודאי שאסור. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד, וזה חשוב. כשאנחנו רואים איך הושגו העדויות האלה של עדי המדינה, כן? שהכניסו אותם לצינוק, והפנילו עליהם לחץ בריוני, סחיטה ואיומים. אמרו להם, המשפחות שלכם, אתם דואגים לילדים שלכם, לנכדים שלכם?
אז תשנו, תפטרו את עורכי הדין, תנו לנו משהו על נתניהו. והכי גרוע, שאל אלוביץ', שהבן שלו מוקלט יחד איתו, בשיחה, הם לא יודעים שמוקלטים, בהקלטת סתר של המשטרה, הבן אומר, אבא, תציל אותי, תן להם משהו על נתניהו. והם בוכים, ואומר לו אלוביץ', שוב בדמעות, אומר לו, אני לא יכול בני, הם רוצים לשקר, ואני לא אשקר. אדוני, ובכן, אני לא, התיק הזה יקרוס, אבל הדבר הכי חשוב, שמה שחייב לקרוס, זה הניסיון של גנץ ולפיד להקים את הממשלת השמאל שלהם עם איימן עודה ואחמד טיבי, וזה מה שחייב לעשות כרגע. תלכו להצביע, ריבונו של עולם, אחרת תקומו בבוקר עם יאיר לפיד ובני גנץ ראשי ממשלה, ואיימן עודה ואחמד טיבי בקואליציה, אל תיתנו לזה לקרות. מדובר פה בראיון, ואתה חייב לכבד את הכללים של ראיון. ובראיון מדי פעם שואלים שאלה. אני לא מכבד אותך, רינה. לא, אתה יודע, אני מרגישה שלא, כי אני פה כדי לשאול שאלות. אני אתן לך לענות. תראה, גלעד ארדן הוא לא עד מדינה. גלעד ארדן אמר שהוא ידע שהוא נאלץ לעזוב את תפקידו כשר תקשורת רק בגלל שאלוביץ' רצה. אף אחד לא הכניס את גלעד ארדן לצינוק. ואתה חשוד כמי שקיבל שוחד מאלוביץ'. אנחנו, אזרחי המדינה, נאלצנו לשלם לבזק יותר כי אתה רצית סיקור טוב בוואלה. כן, זה הרעיון. זה הרעיון שלך, רינה. אתם לא מתביישים, ממשיך עם השקרים האלה. גלעד ארדן קודם לתפקיד שר הפנים אחרי שגדעון סער התפטר מתפקידו. זה היה הנושא. אתם פשוט משקרים כל הזמן. אבל הדבר החשוב ביותר, שאתם לא מוכנים לדון בדברים הרציניים שיש כאן עכשיו, בתפנית היסטורית שאני מבצע, גם עם סיפוח בקעת הירדן וקביעת הגבול המזרחי, גם עם ברית ההגנה עם ארצות הברית. אלה הדברים שהציבור יחליט עליהם. אלה הדברים שהם רוצים לדעת. מה את עושה בתוכנית הזאת, שקיבלת הסקופ ההיסטורי הזה? חשבתי שתברכי אותי, חשבתי שתגידי, רגע, איזה מין ברית הגנה זאת תהיה? זה לא מעניין אתכם. מעניין אתכם ההקלטה האחרונה והרכילות האחרונה. תלכו לדברים האמיתיים. אני אומר לציבור, אל תלכו שבי אחרי התקשורת. תלכו אתם בקלפיות, כי אם אתם תשבו בבית, תקבלו את יאיר לפיד ובני גנץ ראש הממשלה של השמאל. חלשים, נרפים, הם בטח לא יפים. את הדברים שאני מכיר בזירה הבינלאומית כדי להביא את ביטחון ישראל. ראש הממשלה בנימין נתניהו, לולא היו נגדך שלושה כתבי אישום חמורים שמעולם לא קיו כאלה על ראש ממשלה בישראל, ולולא העובדה שאתה מנסה לארגן לעצמך חסינות וגם מנסה להעביר את פסקת ההתגברות כדי לא לעמוד לדין על העבירות האלה, ולולא אתה זה שהיית שאולמרט אומר שאולמרט לא יכול לנהל את המדינה תחת תיקי חשדות, לא הייתי שואלת אותך את כל זה. אבל מה לעשות? זה המצב. אם לא היו הדברים האלה, הייתי את כל הרעיון מדברת איתך רק נושאים מדיניים ביטחוניים, אולי גם על יוקר המחיה ועל הגרעון הגדול של מדינת ישראל. אבל אתה רינה, ראש ממשלה סרט. שבחפוף לשימוע... טוב, את שואלת אותי. אז אל תתפלא שאנחנו רוצים לקבל על זה תשובות. גמרת. הנה, אני אתן לך תשובה. גמרת את הנאום שלך, אז אני אגיד לך את הדברים. בסדר, שמעתי. את אומרת, זה שיחה. זה נאום. אני אומר לך, אלה תיקי סרק, בלחץ תקשורתי אדיר, בלחץ הפגנות השמאל על היועץ המשפטי לממשלה, דבר שלא היה בתולדות המדינה, ב-250 מיליון שקל שלקחו חוקרים על רכילות ועל שטויות, ובלחץ בריוני על ידי מדינה. במקום זה הציבור ישפוט, אבל הציבור אומר, והוא אומר ברוב עצום, ואת מתעלמת מזה, אומר, אנחנו מבינים שאתה מנהיג ברמה עולמית. כך הם אומרים. אנחנו מבינים שאתה צריך להמשיך להוביל את המהפכה הכבירה שהפכה את ישראל למעצמה בהרבה תחומים. מהפכה כלכלית, ביטחונית, מדינית כמו שלא הייתה. ועכשיו בריתות עם ארצות הברית, ברית עם ארצות הברית, שרק יכולנו לחלום עליה. הדברים הללו, אלה הדברים שלא מעניינים אותך, אבל הם מעניינים את הציבור. ואני פונה לאותו ציבור ואומר לו, אם זה מעניין אותך, ואתה לא קונה את הלוקשים של התקשורת, לכו לקלפי והצביעו, כי אחרת תקומו עם גנץ ולפיד כראשי ממשלה. אני אגיד לך למה. אתם לא רוצים את זה, אני יודע. הדברים האלה מאוד מעניינים אותי. הם עד כדי כך מעניינים אותי שאני רוצה לדעת אם אתה תוכל להמשיך להיות ראש ממשלה ולהמשיך את הדבר הזה. ולכן אני שואלת, האם אתה מתכוון לחוקק בכנסת את חוק ההתגברות שיאפשר לך לשמור את החסינות שלך ואולי לא לעמוד לדין? טוב, זה כל הזמן, זה כל הזמן הלוקשים שלכם. הרי אמרתם שאני רוצה אני חוק, שואלת. איך זה אומר, לשנות את חוק החסינות, וזה לא היה. אני שואלת. ואת חוק להכניס את זה להסכמים קואליציוניים, וזה לא היה. וגם זה לא, זה לא נושא בכלל שעומד על הפרק. אני שואלת, כי אני שואלת, כי מיקי זוהר אמר, אני שואלת כי שמעתי שיריב לוין...
עוסק בזה? אני אומר לך מה שאני אומר, אני לא עוסק בזה, ואני אגיד לך, פסקת ההתגברות היא בכלל על נושאים אחרים. אבל מה שחשוב כרגע, זה הציבור מכיר את כל זה. תני לציבור להחליט כבר, תפסיקי איך אומרים, לפטם אותו בכל השטויות האלה. ותשאלו על הדברים האמיתיים, רינה. הדברים האמיתיים זה המנהיגות שאני מביא, מנהיגות מוכחת, שהפכה את ישראל לכוח עולמי עולה. וזה לא בא לבד. אז בוא אני אשאל אותך על המנהיגות שלך. מה, את חושבת שגנץ הוא מדינה, הוא מבין משהו בזה? לפיד? אני לא שופטת פוליטיקאים. הם ידעו לעמוד מול פוטין, הם ידעו לעמוד מול אובמה, אבל בינתיים...